המלחמה החדשה בישראל היא מלחמת הישרדות כלכלית. אנשים בעיקר מהשכבות החלשות וממעמד הביניים נאבקים בתדירות יומית על עתידם הכלכלי, כאשר חייהם של רבים נמצאים בחוסר ודאות בעולם שבו הכל מתייקר, והמשכורות נשארות אותן משכורות. אנשים לוקחים הלוואות כדי להגיע למשכורת הבאה. המשכורת הבאה כבר לא מספיקה, אנחנו נכנסים לסופר וחותכים את סל הקניות שלנו בחצי. הפסקנו לקנות מותרות, הפסקנו לקנות את הדברים שאנחנו אוהבים. התחלנו לקנות רק את מה שאנחנו צריכים. התחלנו לחסוך בילדים שלנו כי אין לנו ברירה. נסיעות בסופי שבוע עם האוטו הפכו לדבר שהוא בגדר חלום. יוקר המחיה בישראל מורגש היטב בכיס של כולנו. אזרחים רבים שמנסים לשרוד את החודש בכבוד נותרים מיואשים מהמצב אליו נקלע המשק. חלקם כבר הפסיקו להאמין בשינוי. אני שומעת אמהות שפשוט בוכות, שהילדים אין להם נעליים, שאין להם כסף לקנות טיטולים, אין להם כסף לקנות מטרנה. התחילו להיות גנבים, הורים שרוצים אוכל לילד, התחילו לקחת דברים ממדפים, או שהם חושבים 100 פעמים לקחת ומחזירים למדף, או שהם פשוט גונבים אותם. רבים מספרים בדאגה על מצבם הכלכלי שהידרדר בשנה האחרונה, בזמן שיוקר המחיה בישראל שובר שיא מאז שנת 2008. קשה לחיות היום בישראל, יוקר המחיה מאוד גדול. אנחנו במעמד הביניים כבר טבענו, שקענו. לא יכולים כבר לחיות בגזרות האלה. משפחות רבות בישראל זועקות את המצוקה ונאלצות לקחת הלוואות. ולהיעזר בקרובים להם על מנת שלא להיזרק לרחוב. בגלל יוקר המחיה אני נתקלתי בסיטואציה כזאת שלקחתי עוד הלוואה ועוד הלוואה, והגעתי למצב שאני לא יודע אם אני יכול לעמוד בכל ההלוואות האלה, ואני מרגיש את זה בדברים הכי קטנים פתאום, אני מרגיש את זה בדלק, אני מרגיש את זה בהוצאות השוטפות. מדינת ישראל היא מדינה יקרה, זו עובדה. לאזרחים קשה להתנהל בנטל הכלכלי הגדול ביותר מקום המדינה. מי חלם שבשנת 2022 אנשים יוותרו על הרכב הפרטי, או לחילופין יחבו את המזגן בשיא הקיץ? גם עבודה מסביב לשעון לא מספיקה כבר להתפרנס בכבוד.